או לא זכיתי, יותר נכון, הייתי, עבדתי עם האיש הזה תקופה. הוא לא נתפס לי כאדם כל כך חלש חוט שדרה, וכל כך חסר חוט שדרה, וכל כך חלש אופי. איך אתה מסביר את העובדה שאילן ישוע פשוט מוריד את הראש לקפה פעם אחרי פעם ולא עושה שום דבר? תסביר לי. לא הבנתי. תשמע, איך אתה מסביר את זה שעיתונאים שרוממות הדמוקרטיה וחופש הדיבור בגרונם כל היום והם עושים מה שאומרים להם? אנשים נמצאים בעבודה ויש להם פרנסה והם אוהבים את המקום העבודה הזה, וכולנו, כל הגיבורים הגדולים, ראיתי אותם, כל אלה שכותבים על וואלה וכל אלה בידיעות אחרונות ואני יודע מה, בכל מיני מקומות אחרים, ראיתי איזה גיבורים הם היו כששם יש לחצים שאומרים מה לכתוב וכאלה. אז בסוף כשאתה אז נמצא, מה שאני מבינה ממך שלא נתפרו כאן תיקים, או לא כפי שראש הממשלה מדבר על כך שיש ניסיון לפוטש, או ניסיון הפיכה פוליטית, כי אתה בעצם אומר, יש ממש בתיקים האלה. הוא היה שם. לא אמר את זה. אני הבנתי. לא ניתן לו לומר. להוכיח שהיה פה שוחד, צריך להוכיח שראש הממשלה נתן לאלוביץ' משהו בניגוד להנחיות או לרצון של המערכת, ושהיה פה כך ותן. אני בטוח שלא הייתה שיחה כזאת בין אלוביץ' לנתניהו, אחרת אלוביץ' כבר היה מדבר ואומר, אבל הוא בעצמו מעיד בשיחה, משיח לפי תומו עם הבן שלו, ואומר שאני אשקר אם אני אגיד כזה דבר. אין לי ספק שלא הייתה שיחה כזאת. זה שאלוביץ' חשב שהוא יתנהג ככה והוא יקבל וכל מיני דברים כאלה, יכול להיות שזה מה שהוא חשב, אבל אם היה פה איזה עסקה ביניהם, אני חד משמעי בטוח שלא היה. בואי, ראש הממשלה הוא לא בן אדם טיפש במיוחד, ולא צעיר בפוליטיקה, לא. כן? אפשר, תגיד. ולהוכיח את זה יהיה להם מאוד קשה. אני מניח שבסוף התיק הזה יתפוגג, גם תיק 2000 אגב. הדבר היחיד שישאר זה תיק 1000 עם השמפניות והסיגריות, עם ההפרת אמונים וכל הדבר הזה. אבל תרללו פה מדינה במשך כמה שנים, עם כל עניינים תקדימים. טוב, בואו, כפי שאתה לא רוצה שאחרים יחרצו משפט, גם אתה לא יכול. לא, אני נוטה להסכים עם הערכות שלך, אני רוצה לשאול אותך, אבל באמת לגבי אתה הרי בתקשורת לא שבוע, לא שבועיים ולא חודש, ראית כמה מערכות. האם מה שהתנהל בוואלה לטעמך היה דבר חסר תקדים בקריירה העיתונאית שלך, שכמותו לא ראית ולא נתקלת? היה יחסית חריג, אבל גם כשהייתי ברשות השידור, אגב, אני נזכר שהיו נכנסים לי לטקסטים, והגשתי שם את מהדורת מבט, היו נכנסים לי לטקסטים ואומרים לי, תכניס פה, תעשה שם, וכל מיני כאלה. היה שם איזה חבורה שגם כן היו כפופים לשלטון, והיו משרתים, וכל מיני כן, כאלה. כן, אבל היו שם היבטים פוליטיים ולא מסחרים כלכליים, לא היו הטבות מסחרים. אבל לא הוכח ההיבט המסחרי כלכלי, הוא לא הוכח. יצטרכו להוכיח אותו במשפט, יצליחו. את מדברת כאילו בכלי תקשורת, כן, היא דבר לא שם בשגרה לצערי הרב מאוד. זה לא מה שעומד למשפט. הנה עוד דבר, צייצת היום ציוץ סטירי. אני חושב שהתחושה הייתה בעיקר כן? שבוואלה אפשר לעשות דברים, ואפשר להכניס את הרגל בדלת, וזה מה שעשתה משפחת נתניהו. יותר נראה לי מהכיוון של יאיר ושרה, שהרגישו שהם יכולים פה להשפיע, כל מיני כתבות על שרה וכל מיני ועל יאיר, וכל מיני דברים כאלה. להערכתי זה הגיע הרבה פחות מאשר מנתניהו עצמו, אבל את הטרללת הזאת היה צריך להפסיק. כן. אז למה צייצת אומנם בצורה סטירית? אלוביץ' לא הפסיק את זה. בצורה סאטירית, תראה את הציוץ ששייר, אילן ישוע הוא לא התימני הראשון שמפיל ראש ממשלה, אאוץ', מאוד לא נעים, פוגע בבטן. נכון שכתבת אחר כך שזה הציוץ אינו סאטירה, אבל אז אתה חושב שאילן ישוע עשוי עלול להפיל את ראש הממשלה? לא, לא, זו הייתה בדיחה. זו בדיחה. הבאתי לנו חבר שלי. טוב, זה גם בדיחה. לא, לא, זו בדיחה. טוב. טוב, ינון מגל, תודה רבה, גם שהתראיינת ביום הזה, זה לא מובן מאליו. תודה, ינון. אתה עד תביעה, דרך אגב. תודה. כן. ביי. אז כן. טוב. שרון, דבר שהוא חשוב לי באופן עקרוני, אנחנו מתייחסים לכל מיני